זה אומר לא תאונות יותר. נכון? הכרתו ויתרה על חוסר מנוחתה, והוא נח באושר, שהוא טבעו המהותי. אושר כזה אפשרי רק באמצעות ידיעה עצמית, לא על ידי שום אמצעים אחרים. לכן על האדם להתמסר תמיד לידיעה עצמית. זוהי חובתו היחידה של האדם. המפחיד ברכם של כתבי הקודש ושל אנשים קדושים איננו משיג ידיעה עצמית. כסילות שכזו מזיקה יותר מכל המחלות להן כפוף האדם בעולם הזה. לכן על האדם להזין בהתלהבות לכתבי הקודש, לכתב הקודש הזה, אשר מובילו לידיעה עצמית. מי שרוכש את כתב הקודש הזה, איננו נופל שוב אל תוך הבאר העמוקה של הבורות. או רמה, אם אתה מעוניין להשתחרר מצער, ההיסטוריה חוזרת ונשנית, קבל את ההנחיות המיטיבות מחכמים אשר כמוני ויהיה חופשי. זה בעצם מה שאת שיתפת. הנה, זה הידע, קבל את זה, תתמסר, תהיה כולך לתוך זה, ועוד צורה. רק בעצם מה, עכשיו, אם ניקח את זה, בהתחלה היוגה ושיסטה בא ואומר, אם אתה חושב שהכתב קודש הזה הוא בגלל שהוא נאמר על ידי אדם, הוא כותב, מההתחלה הוא מביא את זה יפה. הוא אומר, ההנחיה העילאית, לא ספר ולא חכם, ושיסטה הוא איפה נועז דיו כדי לומר. אם בכל זאת סבור האדם, כי מפאת מקורה האנושי אין ההנחיה מהימנה, הרי יכול לפנות ללימוד כל כתב קודש אחר, הדן בידיעה עצמית ובשחרור סופי. יהיה כתב קודש אשר יהיה, ויהיה ההוגה אותו אשר יהיה, ותהיה הדרך אשר בה תבחר אשר תהיה, בל תפסיק בטרם נעלמה כליל ההתנאה הפסיכולוגית. לפיכך ממריץ ושיסטה את שוחר הידע. כן? הוא אומר, לא משנה מה תבחר, אל תעצור עד שכל ההתניות נעלמו. תבחר מה שאתה רוצה. עכשיו, מה זה כתב קודש? איך אתה יודע שאתה בוחר? אז אני אגיד לכם, מה אני רואה, מה זה כתב קודש. אף פעם לא דיבר אליי מילים כאלה. כתב קודש, הרי המהות של מי שאני הוא קדוש, מקודש, לא? הכי, אז נקרא לו מקודש. אז ידע שמוביל את התודעה לזה שמקודש, שזה מי שאני, זה אפשר לקרוא לו כתב קודש. בגלל שיש כל כך הרבה אסוציאציות וקונוטציות, קדוש, לא קדוש, מקום קדוש, אובייקט קדוש, לא, כל מיני דברים, אז זה ידע. ידע שמוביל את התודעה חזרה לתוך מי שאתה. ואז את הקונוטציות של דעת וזה אפשר לנשל, כי אני לא רואה ששום דבר במילים האלה קדוש. אני רואה שהמילים האלה מובילות את התודעה חזרה הביתה, למי שאתה. וזה להבדיל בכלל מה זה ידע. אולי בזמן, במה שדיברו, אז זה איטים. היום יכול ליצור קונוטציה או שלילית, ולמישהו אחר יגיד, מה זה כתבי קודש? התורה זה הכתבי קודש, ואז הם יתחילו להתווכח איזה רעיון יותר אמיתי, בלי לשים לב שאין רעיון אמיתי. אין רעיון אמיתי, הרעיון הוא רק כלי רכב שמצביע ומוביל את התודעה חזרה לאמת, שהיא חסרת מילה, היא לא מדוברת, היא חוויה. דממה מוחלטת, שלא משתנה. יש איזשהו כתב שאנחנו יכולים לקרוא ולהבין? אתה קורא לנו ואתה מסביר לנו, אז אנחנו מבינים. אבל אם אני אקרא את המשפטים האלה לבד... אז בהתחלה תביני מה שאת מצליחה להבין.
וזה גם יעורר בתוכך את היכולת הבדלה, ואולי תראי שיש כל מיני מטאפורות שהן לא רלוונטיות, ואז גם תעשי הבדלה. ואם את רוצה משהו שהוא פחות רשיסטה פה, יש לו כל מיני תיאורים וכל מיני גם הצבעות על אלים, ושאני בעצמי אין לי מושג מה הצבעות האלה, אני לא מכיר בכלל את המסורת. אני מעוניין נקי לראות את מה קורה בתוכי. אז יש כל מיני עוד ספרים שאפשר... גם זה לא כל כך הרבה ספרים, זה הכי מוצא. ממש לא, אבל משהו שאני יכולה להעמיק יותר. אפשר להסתכל. משהו להעמיק ולקרוא ו... ממש להסתכל. גם, אני בטוח, גם לא אוהבים, אבל כמו שאתה אומר... אני לא בטוח. אוקיי. כל פעם את רואה מה שאת רואה. כן, משהו אחר. אוקיי. והראייה הזאת הולכת ומעמיקה, כי זה ראייה פנימית חודרת. כל הידע נמצא בתוככם, זה לא דבר שאנחנו לומדים מבחוץ. דף החצי דף, על משפט, יושב עליו, יושב עליו. מה לעשות לנו? זו רשימה של כמה ספרים. אני אגיד לכם, אתה כל אחד ירשום. גם יש טעות שצריכים הרבה ספרים. כן, מספיק ספר אחד. אז מה, לפעמים אני משאיר למישהו איזה ספר. כן, יש שם הדף. והוא אומר לי, כן, קראתי אותו כבר מההתחלה עד הסוף. וואו. אוקיי. קראתי איזה ספר הוא אומר לארומן. לא, אבל איך יודעים? אני למשל כבר הרבה זמן קוראת את ארץ חדשה, שבעיניי הוא מעולה, כי הוא ממש משקף לי הרבה דברים. נכון. אני מאוד... הוא גם פשוט לקריאה, אני לא מצליחה יותר מפסקה קטנה כל פעם, כי הוא... שמי זה? מעורר אצלי המון... ארץ חדשה? כן. של מי הוא? אקהרט טולה. יש כמה. וגם את כוחו של הרגע, אז עכשיו קניתי אותו. בעברית. מה כוחו של? כוחו של הרגע הזה. אוקיי, כוחו של הרגע הזה, כן. וגם שאני קראתי את המסע. זה קצת משהו אחר. זה שכתב את כוחו של הרגע הזה. כן. זה יש לי. גם את הספר תרגול שלו. הוא פחות יישומי, אם אני אסתכל על... מה פחות יישומי? קרטון מביא בשביל... אפשר לראות מנגנון. היישום שלו זה לא חקירה לתוך עצמי, לא מספיק חד. אז אם מישהו רוצה משהו יותר חד, אז העבודה של קייטי היא הרבה יותר חדה. כן, זה... אז זה לשים את ההבדל, כי הוא מכוון על התחושה והשדה האנרגטי. אתם יכולים דרך הספר, אם עוקבים, בכוחו של הרגע, לחוש... את עצמכם. שמה... כן? הוא מכוון ומחזיר לנוכחות של עצמכם. רק, אני אומר, זה מעולה, ההתמודדות היא מול עולם המחשבות. עכשיו כשהן מתחילות, והתנאיה עכשיו איך עובדים איתן, כן? כי מה רוב, מה התודה אומרת? בוא נעשה את הקפיצה, רק אני רק ינוח בתוך עצמי, כאילו שהיא יכולה לעשות את זה. כן, כאילו זה תלוי בה, זה יהירות. זה או שהעצמי פשוט מושך, ופשוט הכוח, ככל שזה נחשף יותר, בעצם זה מושך יותר, זה כמו מגנט, הוא חזק יותר, ואז היא שוקעת, היא מתמוססת, ואז גם אין לה כוח, אין לה אנרציה לצאת, כי החוויה היא יותר חזקה. כי אחרת זה הפוך, זה האגו יהיר, כן? זה איזה באמת ספר נותן את הכלי אחד יותר לעבודה במחשבות? כל מה שאנחנו נוגעים. רק אם אתה רוצה בעברית או בעברית? לא חשוב. בעברית הייתי קורא גם את הניוזה. הניוזה? של מי? זה נזר דדאטה. הייתי קורא... נזר דדאטה. אין אותו יותר. של איזה הוצאה? אין, בכל השום. איזה, אני עוז.